ואנחנו מבקשים לכם בינתיים לא לצחוק כדי לא לפרק לנו פה את האולפן. אנחנו מתאפקים. ידעתי. לא עכשיו, שנייה. זה אמיתי, רבותיי, זה הצחוק של האיש. לא, שנייה, שנייה, שנייה. טוב, אז אנחנו באמת רוצים ללכת לגמר הצחוק. אנחנו ראינו שהיו שופטים שהכריעו בשלב חצי. שנייה, זה שורף את האוזן. אוקיי, לא, לא, לא. זה לא ילך ככה, אנחנו חייבים לעשות שידור. אני חייב להתאפס על עצמו. כן, אז אנחנו מבטיחים לכם ערב שאתם מבינים כמוהו לא חוויתם מעולם. תנסה לעשות את הטקסט שלך. תקשיב, שרשרת הצחוק של ישראל התחילה...